לא קייטה טיפולית פה. דירה. אנחנו מסבירים להם עם האצבעות, הם לא מבינים מה זה. זרה. למה? למה, תראה, תביא. אז גם דעדי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. בואי איתי, איתי, שירה. מה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. ננח, נחמן, נחמן, מאומן. ערב טוב לכל החברים, בשם השם נעשה ונצליח. התכנסנו פה היום לשיחת חברים ברוח הצדיק האמת, רבי נחמן מברסלב, לדבר דברי אלוקים חיים הנובעים מדברי הנחל נובע מקור חוכמה שמשם אנו שואבים את עיקר חיותנו. פרשתנו פרשת לך לך. מה היה פרשה שקודמת? נוח. ננח. איך קראו לאשתו של נוח? נוחה. איך? נוחה. נוחה. נעם אחית, נעמה. אופה, שלום, בא לך בול, אה? בא לי בול, אני ננח ואי נעמה. וואי, וואי. נשגע אותה עם זה שנים כבר. לא. היית בתיבה וזה. כן. נקי את התיבה, נקי. אמר, אני מחבט המזגם, למה? אמר לי מישהו. תגביר ל-22. אמר לי מישהו, דיבור, ברוך הבא, כהן. מה זאת אומרת, אח שלי? מה? איך אתה, אחי, ברוך הבא? בוא נה, אתה מחדת לי את הגלשן. מה? אתה מחדת לי את הגלשן, רפי. איך אתה, אגיע, איך אני נהיה מן, אחר הזמן. רפי, אחי. רפי, יפצת את כולה, מה רפאים? אתה לחבר של שלום, איזה... רפי. חברים יקרים, מי שהתבונן, מישהו יודע קצת להגיד לי כמה קומות היו בתיבה? לצ'ה. דופלט. ברוך הבא. רפי, למה? בוא שם יצריך המקום פה. בוא. דופלט. שלוש קומות. מי יודע מה היה בקומה למעלה? חיות. הבני אדם. מה היה בקומה האמצעית? חיות. חיות. מה היה בקומה התחתונה? אוכל. זבל. פרש. זבל היה. איך אמר לי חבר שדיברנו על החידוש הזה? כל בן אדם צריך לדעת שהבית שלו במצב נורמלי, שזה התיבת נוח הפרטית שלו, צריך להיות בו 33.3 זבל. וזה מצב נורמטיבי של בית בריא בישראל. ואל תיקעת לאישה ואל תאכל תזביך שלא נקי יותר מדי. נוח מתוך הדופלקס, היה לו קומה שלמה של זבל. 33.3 מהחיים שלך, וכישלונות, קשיים, בלבולים, מניעות, אכזבות. 66.666 וכולי, זה שאר הדברים, בן אדם וחיות. אבל לא להתבאס על האישה שיש הרבה, כל עוד זה לא עבר את ה-33.3, זה צורה של תיבת נוח, צורה בריאה של צורת חיים. לחיים, חיים טובים לכולם. אמן. חיים. מי יודע איפה רבי נחמן רשום בפרשה? זה נחמנו. זה נחמנו ברמז. איפה נחמן? ממש, המילה נחמן שלמה ברמז. נוח איש צדיק. איך אומרים איש באנגלית? מן. מן. נוח איש, נחמן. שימה, איזה חידוש. אז היה שלוש קומות, קומה אחת שלמה של זבל, ונוח לא שבר את התיבה בגלל שהיה לו קומה שלמה של צחנה. הוא המשיך איתה עד שנגמר המבול. צריך לדעת לחיות עם הזבל שיש לך בשלום. לא להתבלבל ממנו. איך אמר פעם הרב ארז משה דורון, השם ייתן לו חיים טובים. מה ההבדל בין חסיד ברסלב לבין בן אדם שלא זכה להכיר את האור של רבנו? על כל אחד עובר תסביכים וקשיים. החסיד ברסלב כהן, יש לו מגירה. שבה נמצאים כל הבלגן, גם יובל דיין אמר את זה בסגנון כזה, יש לו מגירה, שבה נמצא כל הבלגן שלו, פשוט הוא יודע שיש מגירה כזאת, והוא מתעסק בה מתי שצריך. מי שלא זכה להכיר את רבנו, אז המגירה של הבלגן תמיד פתוחה, ותמיד הוא בוכה ומתמרמר על המגירה של הבלגן שלו. לכולם יש מתעני נפץ לפרק אותם.
רק בברסלב יודעים, זה מטען, צריך לפרק אותו, שאר הדברים בסדר. לא לבלבל בגלל הקומה של הזבל. רבנו אומר בתורה ו' וליקוטי מוהר"ן, התורה הזאת נקרא קרא את יהושע, זה התורה של סוד כוונות אלול. מסתם כולכם שמעתם על זה. התורה הזאת יש בה כמה עניינים מאוד עיקריים. העניין שנוגע אלינו לפרשת נוח, רבי נחמן אומר, בן אדם צריך להיות בקי ברצו ובקי בשוב. בקי בעלייה ובקי בירידה. מה הכוונה? מתי שהבן אדם עולה או ברוחניות או בגשמיות, למשל פתאום הוא עולה לאיזה מעלה רוחנית, פתאום הוא מתחיל להתחזק בתשובה, להתפלל כל יום במניין, להתחזק בתורה, תפילה ויראת שמיים, ואין בגשמיות, פתאום הוא עלה על איזה אקזיט טוב שמניב לו רווחים טובים, פתאום הביטקוין טיפס, הוא קנה הרבה בשפל ועכשיו בגלוי, בסתום חוכמת הודיעני, הוא מאושר, יש לו עלייה. מה קורה לבן אדם בדרך כלל? הוא רוצה לנוח על זרי דפנה, והוא אומר, ברוך השם, איך אומרים האנשים, אני מתפלל 3 תפילות ביום, אני נותן צדקה למשפחה המסכנה הזאת, אני מכבד את אמא שלי כל יום שישי מנשק לה את היד, עזוב אותי, אני את שלי עושה. יש קליפה כזאת דקה, שבן אדם, כשהוא עולה לגדולה, הוא נעצר. ברוך השם, איך העולם אומרים, הלוואי והשם ישמור על מה שיש. הלוואי וישתמר לנו המצב הקיים הזה. זה נקרא עלייה. לעומת זה, מה בן אדם צריך לעשות, רבי נחמן אומר בעלייה? אם עסק שמיים, עלית לשמיים, שם אתה תמיד תדע שיש עלייה אינסופית. למדת כל הלילה. תדע שיש דבר כזה גם ללמוד ביום. כי לגדולתו יתברך אין חקר. זכית לאיזה הערה, לאיזה שמחה, אל תסתפק בה. השם יתברך, אם פתחת לי אור כזה מתוך החושך, מה אתה עוד יכול לתת לי? זכית לילד אחד טוב, השם, אתה יכול לעשות לי את כולם כמוהו, טק. לעומת זה, בירידה, מה קורה לבן אדם על פי רוב? הוא מתייאש. ואז מה הוא אומר? יא אללה, שובר את כל הכלים ומתפרק לגמרי. רבי נחמן אומר, מתי שאתה מתפרק, תמיד תזכיר לעצמך שיש ירידה יותר גדולה. למשל, סתם לצורך הדוגמה, בן אדם נפל בפגם הברית. אני בשיעור, אחי היקר, באמצע, תבוא. לצורך דוגמה, בן אדם נפל בפגם הברית, הוא אומר, יא ריבון העולמים, שונא את עצמו, בא לו לקרוע את עצמו לגזרים. איך? התענוג המשמים הזה של הכמה דקות משך אותי באבותות בסיבובים והפיל אותי בחצי. איך שהוא סיים, הוא מבועד. בא לו להקיא לעצמו על הראש מהייאוש, הוא עושה סיבוב שני, לא כי יש לו חשק וכוחות לזה, אלא הוא הולך עושה אותו מהבאסה שכבר השם כועס עליו. אז הוא אומר, כאשר עבדתי, עבדתי. רבי נחמן אומר, לא. תדע לך שאיפה שנפלת יש ירידה יותר גדולה. תעצור, תעשה גדר, גבול, לירידה שלך ותחבק את עצמך. רבין, תתקשר למעיין יוסף, הוא רצה לשמוע את השיעור. אני מתקשר אליו ממנו. אין לי מספיק בטריה, תקשר אליו אתה. מישהו יכול להתקשר וידאו רגיל למישהו שישמע את השיעור בבקשה? חוץ לארץ, חוץ לארץ. לא, לא, מישהו ביקש, תכבד אותו. הלוויון שלנו מחובר את זה? 052 אתה לא מכבד, אתה לא תוציא את הטלפון, מה? יש לך מכשיר, מה? מיוחד? מכבד. השם ייתן לך את כל הישועות, אמן. 052, 4 פעמים 7, 379, לא חייב וידאו, גם רגיל טוב. מה קשור כל מה שדיברנו על העליות והירידות בעבודת השם? כתוב על נוח, שהנוח, כל הנוח היה צדיק. איש צדיק תמים היה בדורותיו. נוח למד בישיבת שם ועבר, והוא היה כל היום לומד תורה ומתפלל, הוא והילדים שלו היו צדיקים, והוא היה עובד את השם וכולם רשעים. מה השם אמר לו? אתה צדיק, אתה בקי רק בעלייה. אתה עולה, אתה לא עוצר, אתה ממשיך. אתה לא יודע להתמודד בירידות. כולם רשעים, אתה צדיק. כנס לטבע. מה זה הטבע? מה היה בטבע?
התיבה זה מקום סגור. מה קורה לבן אדם בירידה? מה הוא מרגיש? שסגרו עליו. פתאום סגירה בנפש, הריבון העולמי, מה יש לי? מה יש לי? נעלו אותו. מה הוא היה צריך לעשות בתיבה? להאכיל את כל החיות, את כל הבהמות. זה רמז שהבן אדם צריך לטפל במדרגות התחתונות שלו. לטפל במידות שבו, בחיות הרעות, בכל השדים שעולים לו מבפנים. פתאום הוא נשוי 15 שנה, מסתכל על האישה, רואה אותה כמו לטעה. וחיה שעולה אחרי 15-18 שנה, עולה לבן אדם כל מיני חיות שונות ומשונות שרוצים למשוך אותו לג'ונגל בחזרה. אבל הוא שכח שבג'ונגל הוא היה בכלל צפרדע, ולא היה לו שוק. התורה הרימה אותו, והוא רוצה לחזור לשנות ה-70 המאוחרות. מה היה? נוח, השם אמר לו, אתה עולה גבוה, אבל אתה לא יודע לרדת, כנס לטבע. נוח נכנס לטבע, היה בשנה שלמה, 365 יום, אחרי שנה מה השם אמר לו? צא מן הטבע. יש קליפה כזאת שבן אדם כל היום עוסק רק בהישרדות, כשמתחילים לפתוח לו ולשחרר אותו משם, הוא כבר לא יכול לצאת. כי הוא כבר שנים ותקופה ארוכה, כל היום גודר את עצמו ומנחם את עצמו ומאמץ את עצמו. השם אמר לו, לא, העיקר זה להיות, רבי נחמן אומר בתורה ו', זה הלשון הקדושה שלו, וצריך להיות בקי מאוד בזה, שידע ללכת ולעלות תמיד מדרגה לדרגה, ומצד שני שלא ייפול משום דבר, וידע שיש ירידה יותר גדולה. אז נוח בהתחלה היה יודע רק לעלות, הכניסו אותו לתיבה, הוא ידע רק לרדת ולשרוד, ועד השם אמר לו, צא מן התיבה, וכל חיית הארץ הייצא איתך. כתוב הייצא מלשון הוצאה. יש בתורה מושג, הנה יש פה שתי תלמידי חכמים שבני תורה ולמדו בישיבות, הם מכירים את המושג הזה. יש בתורה מושג של כתיב וקריא, ויש לנו את אבי משושלת של סופרי סתם, שהוא גם מכיר את המושג הזה. יש בתורה מושג שנקרא כתיב וקריא. בתורה כתוב הוצא, והקריא, הקריאה זה הייצא. מה רש"י אומר? אם הם רוצים לצאת מהטבע, תוציא. השם אמר לו, אם הם לא רוצים, תוציא אותם בעל כורחם. כשבן אדם נמצא למטה, והשם רומז לו, זהו, נגמרו ימי השבי שלך. נגמרו. איך קראו להוא שהוציאו אותו מהשבי אחרי 5 שנים? לא, פולארד זה אחרי גלעד שליט. עשו לו לא ישכח, עשו תיקון הכללי. מרוב שעשו תיקון כללי לגלעד שליט, גם אחרי שהוא השתחרר לשחרור גלעד שליט, המשכנו להפיץ אותם. לא נגמר לנו הסחורה. וכמו אתה מוכר כרטיסים למסיבה, אחרי שהיא כבר התחילה, עוד מעט היא נגמרת. בן אדם מתחתן, עוד מעט סבא, מפיצים תיקון כללי לשחרורו המהיר של גלעד שליט. השאלה אם הוא תפוס. יפה, אתה אומר, יש שחרור ויש שחרור, לשחרר את הנפש, יפה. אתה יודע מה, בא לי לעשות עוד מהדורה. האמת, אתה צודק, בן אדם שהיה בשבי הזה, אתה יודע איזה חיזוק הוא צריך לנפש? רק לשחרר את הפוסט-טראומה של התקופה הזאת, של לחיות בלחם צר ומים לחץ, אבל בן אדם ברוחניות בדיוק מרגיש את זה בירידה ארוכה. לא יודע מתי זה ייגמר. אני בשבי הירדני של הסיטרא דמותא, מתי ייגמר כל הצער הזה? הוציא אותם. ברוך הבא, ברוך הבא. או, איי, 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 איי. זהו, בא, אני יכול לשבת. אז אמרנו, נוח היה בקיא בירידה. ברוך הבא, דניאל היקר. נוח היה בקיא, צלם אותו, זה דוד שלי. מהנטור הקרתא. איש יקר, צדיק, ירא שמיים, אחד מגדולי הדור בענייני בינו לבינה, מייעץ לכל הרובדים, ובעזרת השם שיזכה לכל הטוב המעוטה הדוד בעולם הזה, אמן. אמן. בכלל כל הקהל הקדוש הזה. אמן. אמן. אמן.
אז השם אמר לנוח, צא בעל כורחך. אנחנו ביחד, עכשיו אנחנו זוגה. מי זוכר את מי שלחו ראשון מהטבע, נוח שלח ראשון, את היונה או את העורב? יפה מאוד. וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, מי זה העורב? דוד המלך עליו השלום, שהיה קורא להשם יתברך כעורב. כמו שהעורב, ברוך הבא אורן, כמו שהעורב כל היום צועק, וואה, וואה, וואה. ככה דוד המלך היה לו צעקת הלב פנימית, היה צועק ומקווה להשם. דוד המלך, רבי נתן אומר, בגלל שהוא היה בעל תשובה, וישלח את העורב ויצא יצא ושוב. דוד היה בקי ורצו ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ, עד שנגמר לו הלחץ ונגמר המבול. נוח היה צדיק, לא היה לו את שתי הבקיאויות. אתה רואה שצדיק, מי שלא בקי כל כך עובד השם, צדיק, אבל בעל תשובה, ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. דוד המלך עליו השלום, רבי נתן אומר, היה בקי גם בעלייה וגם בירידה. זה מה שרבי נתן מביא על הפסוק בשירת הים, הלכו ביבשה בתוך הים. מה זה ביבשה בתוך הים? ביבשה או בים? מה זה ביבשה בתוך הים? רבי נתן אומר, הים זה הים של הבלבולים, כל משבריך וגליך עליי עברו. איך אומרים בשירה של סוף התיקון הכללי? וממצולות ים תוציאני, וממצולות ים תוציאני, וממצולות ים תוציאני, וממצולות ים תוציאני. אז מה זה הלכו ביבשה בתוך הים? הים זה הבלבולים, רבי נתן אומר. אתה רוצה לצאת מהבלבולים? תלך, סליחה, כתוב על בני ישראל הלכו בתוך הים ביבשה. רבי נתן אומר, אתה רוצה לצאת מהבלבולים? תלך בתוך הים, אל תעצור. תלך בתוך הים עד שתרגיש יבשה. למה? על ידי ההתמדה שלך, שאתה לא עוצר בקשיים שלך, בסוף תרגיש יבשה מתחת הרגליים. זה דוד המלך. ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. היה בקי ברצו ושוב עד שהוא התאזן. רבי נתן מביא את זה גם על הפסוק על אברהם אבינו, ואברהם יושב פתח האוהל כחום היום. מה זה פתח האוהל? כשבן אדם בא לעלות מדרגה לדרגה, רבי נחמן אומר, הוא אומר, בזה טועים החסידים הקשרים הרבה, כשרואים שפתאום מתגברים עליהם מניעות ובלבולים ועצבויות וטרדות וחרדות ובלבולים שלא היו להם לפני זה, מה נראה לו? שהוא נפל ממדרגתו. אבל באמת, זה העלייה לדרגה הבאה. תראה איזה משל אמרו על זה ברבי נחמן, ברוך הבא אלברט. או, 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 איי, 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 איי. השתבח שמו לעד. לפני שבן אדם עולה דרגה, מה קורה לו? רבי נחמן אומר, תדמיין את כל המדרגות הרוחניות, כמו שאתה מעמיד אנשים אחד על הכתפיים של השני. תעמיד עכשיו חמש אנשים, אחד על הכתפיים של השני, וכשאתה בא לעלות דרגה, אתה פשוט מלביש את כל החליפה הזאת על עצמך. אתה רוצה לעלות דרגה, אתה מלביש קומה שלמה שמישהו עומד עליך, או רוחני בצורת אדם שעומד עליך, אתה מלביש את הרגליים שלו, כמו חליפה. אתה מלביש את הרגליים, מוריד אותם, אחרי זה לבטן, אחרי זה את הראש. כשאתה בא לעלות דרגה רוחנית, מה אתה פוגש קודם כל? את הרגליים שלה. שזה הקשיים שלה, והבלבולים שלה, והחיצוניות שלה. זה מחולק לשלוש. הרגלים, הגוף והראש. רגליים, גוף, ראש. אתה הולך דרך הרגליים, אחרי זה מנסה לקבל ודאות במרכז המדרגה, ואחרי זה הראש שלה, שזה המוכין של הדרגה. עכשיו אתה בא לעלות עוד דרגה, אתה עוד פעם רואה רגליים. אתה אומר, מה זה, נפלתי לרגליים של הדרגה הקודמת? גם בעלייה הקודמת, לפני איזה שבועיים, שלוש, אפילו שאני קצת כהה רגשות, אבל התחושות האלה של האוזלת יד והבלבולים
והצער והכאב והחולשות והחוסר ודאות היו לי לא מזמן אותו קונוטציה פחות או יותר. מה קורה? לשווא עמלתי? סתם אני תורח? כל פעם אני חוזר לשנות ה-60 אחורה? לא רוצה את הדת הזאת. מה, השם יתברך בא בטרוניה עם בריאותיו? מה, אני מפדל באופניים של... באופני בריאות? באופני כושר? או שאני מתקדם עם האופניים? רבי נחמן אומר, זה לא נכון. אל תהיה טיפש, תאמין לי. אתה מגרד את הרגליים של הדרגה הבאה. מה שאתה מרגיש שזה אותו סגנון קשיים. כי יצר הרע הוא מלך זקן וכסיל. אין לו משהו אחר לחדש. פשוט שכחת מהחרדה, הוא עשה לך חדשה. שכחת מהעצבות, הוא עשה לך חדשה. אין לו חולשות חדשות. אין חדש תחת השמש. זה אותו מבנה שחוזר על עצמו. כל הנקודה שלך להאמין שאתה מתקדם. מתי אתה תראה את זה אבל? כשתגיע לכיוון המרכז של הדרגה והמוחין שלה, פתאום אתה תראה שאתה בעולם אחר לגמרי. אבל תמיד רבי נחמן אומר, במעבר בין דרגה לדרגה, פוגשים את הרגליים, וזה הצער והאיסורים הכי גדולים. והוא אומר על זה את הלשון, ובזה טועים החסידים הקשרים הרבה. הם טועים בזה כי נראה להם שהם נפלו. שאלות מהקהל, בכבוד. אורן, תרתיח לי בבקשה מים ברשותך. יש לי שאלה. אם הם חמים, תביא לי אותם ככה, זה מספיק, אם יש קצת חמים. בכבוד. אולי לא כולנו מודעים, לפעמים זה מתנוצץ וזה, איך אומרים, זה נכבש, זה נגוז, זה מתפזר דוד. כן, אני איתך כל מילה, מכילה. אנשים שואלים בכל מקום שאנחנו מגיעים, אומרים, שמע, הנהגת ההתבודדות של רבי נחמן מברסלב, זה כן, נשמע כן. טוב, זה מאיר, זה, איך אומרים, זה הסטיקר הכי מהבהב בעולם. נכון, ההתבודדות. אדם עומד מול קונו, מול אביו שבשמיים. שואלים שאלה, בן אדם עכשיו מגיע, התאווה מרימה את ראשה. צלם אותו קצת, תראו אותו מדבר. מה עכשיו אדם יעשה? חבוד. שעכשיו אומרים לו, תשמע, כנס לשדה. הוא אומר, אני מוכן להיכנס לשדה רק שהשם הביא לי את הישועה, שהכל מאיר, שהאישה הסתדרה לי בעין. שהעסק יניב את הפדיון. שהאישה הפיקה להיות דומה ללטאה. אבל כל יהודי רוצה לבוא גם כשלא טוב לו. מה עושים במקום שאומר, אני מתכנן את העבירה, איך אני אבוא להשם? אני רוצה לשבוע עכשיו את הבית. אני רוצה לעשות ככה וככה. אני רוצה לצאת את פלוני אלמוני. אני, איך אומרים, יש ספקטרום של צבעים בתאוות. לא נדבר מהתאווה הידועה. איך אני יכול לעמוד מול השם שאני יודע שאני בשקר גמור? ואני רוצה לבוא, כי אתמול באתי ושלשום באתי, או לפני שבועיים באתי, ואני רוצה לבוא. ועכשיו לי... אני מתכנן מהלך. קודם כל, אז איך אני יכול לעשות לי... דבר שמנגד אותי, ובזה שואל... אני אסיים רק דוד? ואולי גם השם יערוס לי, לא בא לי שיערוס לי. איזה שאלה, וואי. ואנחנו מדברים בתור יהודים טובים. כמו יונה שרצה לברוח, שלא יהיה בלגן. מעניין אותי לשמוע מה דוד יאמר, אבל תקום דוד, תקום. קודם כל, השאלה שלך זה שאלת השאלות. כמו שיונה הנביא בן אמיתי ברח מהקדוש ברוך הוא, אבל השאלה הזאת, יפה. קשה להנגיש אותה לאנשים שעוד לא נכנסו קצת בהתבודדו. למה? בן אדם צריך לדעת, רבי נחמן אומר, בתורה קי"ב, בחלק שני, שעיקר הכיסופים של הקדוש ברוך הוא, זה בדיוק על תורה, על פרשת נוח. כתוב בפרשת נוח, צוהר תעשה לתיבה. רש"י אומר, יש אומרים חלון, ויש אומרים אבן טובה. יפה מאוד, יצחק. מה ההבדל בין חלון לאבן טובה? אבן טובה היא כמו פרוז'קטור, היא מאירה מעצמה. חלון מביא אור מבחוץ. צוהר, רבי נחמן אומר, מה זה צוהר תעשה לתיבה? תשתדל שהדיבורים שלך בתפילה, בהתבודדות, יהיו אמיתיים. אם יהיה לך אמת חזקה, ויהיה כמו אבן טובה ששולחת את האור שלה, והאור של האמת ירפא לך את ההתבודדות. אם יהיה אמת פחותה, עצם זה שאתה משתף את השם, זה כבר אמת. יש אמת בתוך אמת. יש אחד עכשיו אומר השם, הרי איך הולך ההתבודדות של המתחילים? יש דרגות בהתבודדות שבן אדם מתחיל להיכנס.
פרק ראשון לבן אדם זה להוריד זמן. אפילו 5-10 דקות. הוא הופך את הטלפון ומתחיל לדבר עם השם. בהתחלה זה משפטים לא מוגדרים. השם אני אוהב אותך, השם תעזור לי, השם תרחם עליי, השם תן לי שלום בית. רוב ככל העולם מתחילים ככה. זורקים, זה כמו שבן אדם בא לעשות סקיצה, לבנות בניין. בהתחלה הוא אומר, פה השטח, פה נבנה קומה ראשונה, פה יהיה מחסנים. הוא עושה תוכנית כללית. עבודת השם של ההתבודדות בהתחלה, ולא צריך להיבהל, זה גם יכול להיות תקופה של חודשים ושנים. זה רק לזרוק כל מיני אמיתות כלליות. השם עזור לי, השם רפא אותי, תאריך ימי הוריי, תן לי חשק לחיים. קשה לבן אדם להיכנס בשיחה של, כמו שהוא מדבר, שרבנו אומר, עיקר ההתבודדות כמו עם חבר טוב אמיתי. שהוא מדבר עם חבר בטלפון, והוא נכנס בשיחה של טוען וניתן. שהוא כבר מדבר, שם לב להתמוססות הרגשות, קצת נושם אוויר, והוא יכול כבר להגיד מבנים שלמים של דיבור. להגיד דבר שהוא רוצה ולשכנע עליו. למשל, להגיד להשם, השם, תן לי פרנסה טובה, התחיל להיות קשה לי בעבודה הזאת, אין לי אומץ לצאת לעבודה אחרת. תן לי פרנסה טובה, אם לא מגיע לי, למה מגיע לילדים שלי שאבא שלהם יהיה אני? ואם גם להם יש מזל של עניות חד ושלום, אולי בזכות אשתי, תן לי פרנסה. ואם לא בזכותה, סתם, בגלל שאתה מרחם על כולם, אפילו על הנמלים, אין נמלה רעבה, תן לי גם שאני לא אתבייש. זה כבר סוג של מבנה שבן אדם הולך מדבר לדבר. רבנו סומך את זה על הפסוק, הבן יכיר לי אפרים, עם ילד שעשועים. מחלוקת, אחד אומר כבן 2-3, אחד אומר כבן 4-5. מה ההבדל בין ילד 2-3 לבין ילד בן 4-5? ילד בן 2-3 בדיוק מדבר חצאי משפטים. אבא גדה, האבא מחמת חביבותו מבין מה הוא רוצה ונותן לו. 4-5 כבר אומר משפטים שלמים ולוקח את האבא למחוזות שהוא רוצה להגיע. פעם רב לוי יצחק מברדי, יפה איזה השגחה שקראת את זה היום, זה מראה שהאלימות שלך עולה לשכינה. רבי נתן אומר, פעם רב לוי יצחק מברדיצ'וב ראה מישהו מתפלל במהירות, עושה 18 ככה. אמר לו, מה זה? לא מבינים אותך, מה אתה חושב? חבר שלך לא מבין אותך, איך השם יבין אותך? אמר לו, השם זה אבא שלי, ואבא מבין את הילד, גם כשהוא מדבר כמו ילד בן 2-3. עכשיו לגבי השאלה החזקה שהדוד שלי שאל, וזה באמת שאלה נוראה, איך הולכים להשם במחשכים ובמקומות הכי קשים בנפש? קודם כל צריכים להבין שהשם לא רוצה לבאס את הבן אדם. רבי נחמן אומר שהשם נותן את הרחמנות לבן אדם, צריך לבקש שייתן לנו את הרחמנות, כמו שאנחנו מבינים, שאתה בא לדבר עם השם על דבר, למשל עכשיו יש לבן אדם איזושהי פקיצה על עבירה. כשהוא מדבר עם השם על הדבר, הוא צריך גם להגיד להשם, היה לי מאוד קשה לדבר איתך, ופחדתי לבוא לדבר איתך שלא תהרוס לי. אני לא יודע מה תעשה איתי, אבל תסדר את זה שאני לא אתבאס פעם הבאה לבוא להתבודדות עוד פעם. צריך את הדבר עצמו, רבי נחמן אומר, עיקר הגבורה היא בלב, כי מי שליבו חזק אינו ירא, ורץ לקשרי המלחמה החזקה, וכמו כן הוא ממש בעבודת השם. הדבר שרבי נחמן עצמו היה לו דבר שהוא מאוד פחד ממנו, והוא אמר דווקא על הדבר הזה התפללתי להשם כל הזמן. פחד לדבר עליו אפילו, עליו הוא דיבר תמיד. לא צריך לפחד מהשם. השם לא מחכה לנו עם קלצ'ניקוב למעלה. ועד רבה, כשבן אדם מוציא את הדברים לפני השם, האותיות מתחילות להסתדר. מה זה תיבת נוח? רבי נתן אומר, זה התיבות של התפילה. בתיבה שלך אתה בונה את תיבת נוח. מה זה השלוש קומות שהיו? בתפילה שלך אתה מתקן את שלושת העולמות. עולם הגלגלים, עולם המלאכים ועולם השפל. לגבי מה שאמרת, איך הולכים להשם במצב כזה, לדעתי קשה להגיד על זה תשובה ברורה. רק ברגע שבן אדם ייכנס לתוך התופת הזאת, והוא יראה שהוא יוצא משם בשלום,
וייתן לו את התשובה. קשה לענות תשובה בדעת לדבר כזה. ענית, דוד. ענית. כי יש דברים, פעם אחת היינו אצל הרב שי שחר, השם ייתן לו בריאות, אחד מהחברים חסידי ברסלב, ואז הוא דיבר על איזה נקודה שאפשר לא לחשוב. אמרתי לו, איך אפשר דבר כזה לא לחשוב? הוא אמר לי, ניסית פעם? אמרתי לו, לא, זה נראה לי לא אפשרי. הוא אומר לי, יש דברים שנראים לא אפשריים ושמתרגלים, אפשר לעשות דבר כזה כמה דקות, לתת למוח להפשיר. אותו דבר בהתבודדות, לא לפחד. רבי נחמן אומר, שווה להשם להביא את הבן אדם לעולם 120 שנה בשביל פעם אחת דיבור אמת שהוא יגיד. ודיבור אמת זה יכול להיות שהבן אדם עכשיו אשתו התעקמה לו, והוא הולך אומר להשם, השם, באו לבקר אותי בבית, נהיה לי לחץ בנפש, אם אתה לא משנה את זה, מתבטלת לי הבחירה מהעולם. אתה חייב להאיר לי נקודה טובה. לדבר עם השם ברחל ביתך הקטנה על כל הבעיות שלו. כי רבנו אמר, כמו חבר טוב אמיתי, וכמו שכל אחד משתדל שיהיה לו חבר שאצלו הוא פורק את כל המועקות שלו, צריך לדבר עם השם בלי מניירות. עוד פעם, לא מדבר איתך. יש התבודדויות של צדיקים. השם, סלח לי על האבונות. זה התבודדויות של אורות. זה התבודדויות של בקי ברצו. יש התבודדות של רוב הזמן ורוב העולם, זה איך אני עובר עוד יום ועוד שעה בלי להשתגע בעולם המטורף הזה. איך עוד דקה, איך לא כל דקה אני מסתכל בטלפון המזובל הזה, רק אני הופך אותו כמה דקות, לא בגלל שאני רוצה להיות צדיק, בשביל קצת לצאת לחירות, לאמור לאסורים צאו לאשר בחושך יגלו. איך אני מתחיל טיפה להתרפות, לא בשביל להיות בריא אולם לעולם. איך אני מקבל עוד כמה רגעים של אוויר בעולם הזה? וזה הדיבורים בהתבודדות, וחפץ השם בידינו יצלח, ונה נח נחמן, נחמן מאומן, אמן. אמן, אמן, אמן.